חצביומא עליי. ברוכים הבאים לתימן, ממלכה של ריקוד, קצב ושירה. קצב התנקה והטס, הצעד התימני הסוחף והקול המסתלסל לגבהים. כששומעים את הצלילים הללו, אפשר ממש להריח את הג'חנון בתנור. האם תהיתם מדוע מנגנים התימנים על פחי שמן ריקים? ובכן, לאחר חורבן בית המקדש הראשון ונפילתה של ירושלים בירתנו, העצב היה כבד מנשוא. הרי ירושלים היא עיר של ניגוני שלום, אהבה וטוב, ומאחר שחרבה ירושלים, נדרו היהודים בתימן שלא ינגנו עוד בכלי נגינה, עד שיחזו עיניהם בשיבת ציון ובניין ירושלים. ואת ההלכה הזו אימצו התימנים באדיקות, אך כשיש חתונה ורוצים לשמוח ולרקוד, צריכים משהו שייתן קצב, לכן הותר להשתמש בפח השמן, שאיננו כלל כלי נגינה, או ללוות באמצעותו את השירה והריקוד. שירים רבים נכתבו בתימן, וגדול משוררי תימן הוא רבי שלום שבזי. מסופר עליו שכתב למעלה מ-12,000 שירים בחייו, ורובם הגדול שירי הלל לבורא עולם, ושירי אהבה וחיסופים לירושלים וארץ ישראל. הכתבים הנהדרים הללו נקרחו בתוך ספר הדיוואן. סורמנו די וחמד אל-חילגי, חילגי. סורמנו די וחמד אל-חילגי. השירה התימנית התפתחה כך שעד היום אפשר לשמוע את הקול התימני בכל תחנת רדיו ובכל אירוע, והוא הפך להיות לחלק בלתי נפרד מפס הקול הישראלי שלנו, ואף הגיע להישגים בינלאומיים. הוא בסיברו, דחיי יכתבן.